עימות השרון, לשמאל, קדימה צעד. דוקטור זומר, ושמענו כללית, תודה. בואי תצטרפי גברת, join us. תצטרפו אותה, היא רוצה לרקוד. יפה מאוד. קדימה! עבור מפלג ישראל. שתיים, שלוש. זה וידאו. ואחד אחרון, כולנו משפחה אחת, ואהבת חינם לשמאל, ואף על פי שאת פה. ואת כל כך יפה. ממך אני חורר כמו ממגפה, עוד יש הרבה דברים שרציתי לעשות. בטח תסלחי לי גם בשנה. פנימה! עוד פעם אחת, פנימה! להתקבץ, ביחד, כולם ביחד. כן. עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, זה מה שרוצים להראות, עומדות היו רגלינו, השאלה איפה הראש. אנחנו רוצים לכוון את עצמנו לחשיבה של נתינה, לחשיבה, שימו לב, אנשים שלא מכירים אותנו באו, רקדו איתנו, אנשים מגיבים, כי סך הכל זה האנרגיה של ירושלים. ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, חז"ל מפרשים שעושה כל ישראל חברים. הביטוי כל ישראל חברים, כיח, מה שבנה גם את פתח תקווה, זה בא למעשה מהמקום הזה. אז אנחנו רוצים להיכנס באווירה מאוחדת, אתם גם ככה מאוחדים ומגובשים, אז בבקשה, אני מאוד מודה לך על הצילומים המרהיבים, וכל אחד, התיק שלו, יאללה, נגמר פה השמירת חפצים.